איך לסרוג צמות בלי מסרגת צמות? אז בלי הצורך בעוד מסרגה שלישית כדי להעביר את העיניים אליה. אוקיי, אז אני אראה בהתחלה איך אנחנו סורגים את הצמה כמו שנראית כאן. כן, ואחר כך הצמה הפוכה. אז כאן, אם הייתי משתמשת במסרגת צמות, הייתי לוקחת שתי עיניים על המסרגה הצמות ומחזיקה אותם בחלק האחורי של העבודה. אוקיי? וסורגת את שתי העיניים האלה. אז מה שאני הולכת לעשות, אני הולכת לבוא עם המסרגה מקדימה, ובצורה הזאת להעלות את שתי העיניים על המסרגה הזו. ועכשיו אנחנו מגיעות לקטע המלחיץ. אני פשוט מורידה את שתי העיניים שנמצאות כאן מהמסרגה, וגם את שתי העיניים שכבר אספתי, ועכשיו אני פשוט אוספת אותם אל המסרגה השמאלית. אז יצרתי עכשיו את החילוף הזה, ואני מחזירה את שתי העיניים שהעליתי על המסרגה הימנית חזרה על המסרגה השמאלית, ועכשיו אני פשוט סורגת את ארבעת העיניים האלה, או ארבע העיניים האלה, רגיל. ונוצר לי ההיפוך הזה. איך אני עושה את ההפך? כן, אז כאן יש לי את ההיפוך השני, ששתיים מפה עוברות, השתיים האלה יעברו מלפני השתיים האחרות. אז הפעם אני הולכת מאחור ומחזיקה את שתי העיניים האלה בצורה הזו, כשהמסרגה הימנית הלכה מאחורה, אוקיי? ועכשיו שוב אני משחררת את ארבעת העיניים האלה מהמסרגה השמאלית, ואוספת את שתי העיניים הראשונות אל המסרגה השמאלית. ועכשיו אני מחזירה את שתי העיניים מהמסרגה הימנית לשמאלית, ושוב, סורגת ארבע עיניים רגיל. אוקיי? וקיבלתי את מה שרציתי. שני ההיפוכים האלה, בלי להשתמש במסרגות נוספות. בהצלחה!